ברוכים הבאים לספריית פיג'מה באמריקה. ספר החודש, נעלי הזהב של המלך, מתוך סיפורי חכמי חלם. איבדה נורית יובל. לפני שנים רבות הייתה עיירה קטנה ושמה חלם. עיירה קטנה הייתה חלם, אך מפורסמת בעולם כולו בחוכמתם של תושביה, שהיו חכמים כולם, מגדול ועד קטון. בימי קדם היה מלך בחלם. מפעם לפעם היה המלך נועל את נעליו ויוצא להסתובב בעיר. נעליים הן נעליים, ואין הבדל גדול בין זוג אחד למשנהו. מי שנועל נעלי אור פשוטות אינו נבדל משאר האנשים, ואי אפשר להרגיש בייחוס המיוחד שלו ולחלוק לו כבוד מלכים. לא ייתכן שלא יכבדו את המלך שלנו, חשבו החלמאים. מוכרחים לתת לו איזה סימן היכר, כדי שהעוברים והשבים יראו שמלך עובר ברחוב ויכבדו אותו כערכו. מיד כינסו אספה גדולה, שנמשכה 7 ימים ו7 לילות, והחליטו שהמלך יצא לרחוב בנעליים של זהב. כל אחד יוכל להבחין בהן ולכבד את המלך כראוי לו. אספו החלמאים את כל התכשיטים של נשותיהם ובנותיהם, והביאו אותם אל צורף הזהב, והוא התיך אותם ויצק מהם זוג נעליים הדורות. המלך נעל את נעלי הזהב ויצא לטייל ברחובות העיר. הכבישים בחלם הקדומה לא היו כבושים בזפת כמו בימינו, ולפיכך היו מכוסים תמיד בוץ ורפש. אחרי צעידה קצרה התלכלכו נעלי הזהב בבוץ, ושוב לא היה הבדל ביניהן ובין שאר הנעליים. האנשים לא יכלו להכיר שמלך הולך ביניהם, ולא כיבדו אותו בכבוד מלכים. ביזיון שכזה, אמרו החלמאים. איך ייתכן שלא יכבדו את המלך שלנו? מיד כינסו אספה שנמשכה 7 ימים ו7 לילות, והחליטו לתפור נעלי אור גדולות, שאותה ננעל המלך מעל נעלי הזהב, כדי להגן עליהן מן הבוץ והרפש. הסנדלר תפר נעלי אור, המלך נעל את נעלי הזהב, ומעליהן את נעלי האור, ויצא לטייל בעיר. נעלי האור הסתירו את ברק הזהב, ולא היה אפשר להכיר שיש משהו מיוחד מתחת לנעליים הרגילות. שוב לא זיהו התושבים את המלך, ולא כיבדו אותו כערכו. בושה וכלימה, אמרו החלמאים. אין נותנים כבוד למלך שלנו. מוכרחים לפתור את הבעיה. גם הפעם כינסו אספה גדולה, והחליטו לעשות חורים גדולים בנעלי האור. דרך החורים יהיה אפשר לראות את הזהב, ושוב ידעו כולם כי מלך עובר בחוצות העיר חלם, ולא יקלו בו ראש. הסנדלר חתך חורים גדולים בנעלי האור, והמלך נעל את הנעליים המחוררות על נעלי הזהב, ויצא לטייל ברחובות המכוסים בוץ. אחרי צעדים אחדים סתם הרפש את החורים, וגם כיסה את הנעל כולה, ולא היה אפשר לזהות שום דבר מיוחד. מובן שאיש לא היה יכול לדעת שמלך מסתובב בעיר ולכבד אותו כיאות. כבוד המלך! כבודנו! הצטערו התושבים. מוכרחים למנוע את הזלזול, וצריך לדאוג שהחורים בנעלי האור לא יסתמו בבוץ. אחרי אספה ארוכה הוחלט לסתום את החורים בתבן וקש, כדי שלא יחדור בוץ. כיסה התבן גם את נעלי הזהב, והבעיה לא נפתרה. או אז נערכה אספה כללית, גדולה מכל האספות שהיו עד כה. איש לא נהדר, והוחלט שהמלך יישא את נעלי הזהב בידיים בשעה שהוא מסתובב בעיר, וכל אחד יוכל להכיר שמלך הוא. וכך היה. מיני אז היה המלך של חלם מטייל בעיר, לרגליו נעלי אור גדולות, ובידיו נעלי זהב, וכל העוברים והשבים רואים ויודעים, הנה עובר המלך ברחוב. סוף הסיפור, נעלי הזהב של המלך, מתוך סיפורי חכמי חלם, איבדה נורית יובל. גם אתם יכולים להתחפש למלך או למלכה. תנסו להתחפש. איך הרגשתם? ואיך התייחסו אליכם?